שלי. את לא זזה ממני טוב במשחקים. לא זזה ממך נקודה. הייתי שואלת שעשית לו רונק. מצטערת שזה לא עבד לך. אני סחטן על אומץ. כן. חשבתי שזה לפחות יצחיק אותו לראות אותי משפילה את עצמי ככה. בעצם אני מדברת איתך על רון. עוד שאני מפתח, אז אובייס לי הכל בסדר, נכון? הפרדנו. מה? מתי? ממש עכשיו האמת. וואו, אני ממש מצטערת לשמוע. זה בסדר. זה פשוט מדהים שאותם שני בנים שלחו לשתינו את הלב, אה? האמת שהלב שלי ממש בסדר. כנראה שאני ויפתח זה לא היה זה. ולגבי רון, אל תלחצי הוא יחזור אלייך. לא, תלוי אפילו לא מסוגל להסתכל. אבל תראי, אם אני הצלחתי לדפדף את כל מה שקרה בינינו, אז כמובן זה יקרה. תודה. באמת מקסימה. באמת תודה. Come on, yeah.